הסיפור היומי, רב אברום, בבקשה. לפני כמה עשרות שנים שעשו חנוכת הבית, או חנוכת הבית חולים, עיני הישועה, אז אחד הדוברים שם היה פרופסור משיח. המבוגרים שבין הצופים והמאזינים שמעו את השם שלו, כי מדומני שהוא היה רופא לילדים, ילודים, פגיעה, משהו כזה. אז נתנו לו לדבר, ותוך כדי הדברים שלו הוא סיפר שהוא המציא איזה פטנט מיוחד, שזה הציל הרבה ילדים בכל העולם כולו. שתינוק נולד בלי נשימה, כן. שהוא נראה כמעט מת, אז מחדירים לו איזה צינורית, איזה קש, ישר לתוך הריאות, ומנשימים אותו ככה, והרבה ילדים בזכות זה ניצלו. כולם מחאו לו כפיים, מציל נפש אחת מישראל. ואז נעמד איזה רב וביקש את רשות הדיבור, הוא אמר לרב רוטשילד שהיה אחראי לטקס, כן. הכל היה הרב כן. רוטשילד, היה יקב במצוע שלו, והכל היה מחושבן לדקות. אמר לו, אז הוא ביקש בן אותו רב לדבר רק דקה אחת, טוב, הרב רוטשילד מכבד אותו לדבר, הוא אומר, ישר כוח לפרופסור משיח על ההמצאה שלו, אבל אני רוצה להגיד שזה לא ההמצאה שלו, זה המצאה כבר שנה של כמה אלפי שנים, כולם זוקפים עיניים תמועות, ובראשם אותו פרופסור משיח, ואז הוא מקריא להם את הבעלתורים על הפרשיות האלה שאנחנו קוראים, על שני המלדות, שם אחד שפרה ושם השני פועה. אומר הבעלתורים, שפרה שמשפרת את הוולד, שאם היה נולד וולד כמו מת, הייתה מכניסה קנה לתוך בית מאב, ומנפחת, וככה הייתה מצילה אותו. וואו, מדהים. שיום נפלא, רוממת אותנו, שכוח. יום נפלא לכולם.